אם כן, התפתחות בחקירת חבר הכנסת דוד ביטן, אי אפשר להגיד מה התפתחות, התפתחות דרמטית, התפתחות מלודרמטית, התפתחות שאפשר לומר שהתפתחות כזאת לא הייתה מאז שנכנסה המילה התפתחות למילון. אלא אם כן אפשר לשמוע את מה שאמרה היום דוברת המשטרה ברעיון לגלי צה"ל, ואז נבין. בואו נשמע. לא, נקרא, אי אפשר לשמוע, עירית, בבקשה, תקריא לנו מהדף מעלה. בגלל שאני בחורה, אני צריכה, זה זמן קריטי לחקירה, הצו נועד להגן עליה. לא מדברים על חקירות בתקשורת, וכאשר יש עדים שמחליטים להיות עדי מדינה, זה משדרג את היכולת שלנו. כאילו היא גם שברה את הצו. הם צריכים צו איסור, הצו איסור פרסום זה הרי כלפי עיתונאים. שעיתונאים לא יפרסמו מה שהמשטרה מדליפה להם. כן, בדיוק. האמת היא שהמשטרה יכולה לדאוג שכל חקירה תהיה באמת בצו איסור. היא לא יכולה, היא עושה את זה, בתי המשפט אפילו חותמת גומי לדברים האלה. זובדה. אני לא מבין בכלל את הקטע. תראו, יש תקציב למדינת ישראל. אני חושב, יש לי פתרון פשוט. קחו את התקציב, או שתשימו טלפונים בארבע פינות של החדר חקירה, תעלו פייסבוק לייב, ונסגור את הפינה, כאילו, בחיית רבקום, למה כל הבלבולי מוח האלה? אני משחק איתך, לא! אוקיי, תן לי, אני אגיד לך. זה לא הזמן לדבר על זה. זה זמן קריטי לחקירה. הצו נועד להגן עליה, פייסבוק לייב. דניה סיבוס וחצי חינם. לא מדברים על חקירות במשטרה. יש לנו עד מדינה, קוראים לו איתמר פליישמן. איתמר, מה, נהיית עד מדינה? אתם מסתלבטים עליי. לא, ברצינות. מה, אתם מסתלבטים עליי? אני אפילו אותך. עכשיו אני אגיד לך משהו, תראה. כולם יודעים שאני לא רואה עין בעין עם דוד ביטן בהרבה מהדברים. אני חושב שמה שעושים לו זה רצח אופי. זה לא לעניין. יש לכם חקירה, בואו תגמרו אותה בשקט. אל תיתנו המלצות, כן תיתנו המלצות. יש חוק, אין חוק, תעשו מה שאתם רוצים. אתם גוררים את השם של הבנאדם הזה בביבים. זה לא לעניין. תגמרו את הסיפור. שוב, הבעיה היא לא רק המשטרה, שאני מסכים כל מילה שאני אמר. אני חושב שעומד את חזקת החפות לדוד ביטן היקר, שאני באופן אישי מחבב אותו, מה לעשות, אם מותר לומר. בוא, אני גם מחבב אותו. הבעיה הגדולה היא, מילא החוצפה שהמשטרה כל הזמן מדליפה. תקשורת ישראלית, במקום להרר, לשאול מה קורה באמת, נערות מקלה. לבדוק, הם נערות המקלה של משטרת ישראל. זה קורה רק בישראל. כן, הראל. אני רוצה לספר לכם דוגמה טובה, כי אני במקרה מתכתב עם דוברות המשטרה מדי פעם, לענייניי, שואל שאילתות. אנחנו גילינו לפני חודש שניצב ריטמן בחקירתו במח"ש, מפקד 433 שחוקרים את ביטן וחוקרים את נתניהו, אותו ניצב בחקירת מח"ש על תלונה על הטרדה מינית שלו, האשים בין היתר, אמר שביבי, שראש הממשלה תפר לו את התיק. עכשיו ביבי, לא, אני אומר ראש הממשלה, כן. עכשיו מה קרה? רגע, זה היה בנימין נתניהו בחצאית מיני של שוטרת שהוא רדף אותו. לא, חפש, כן. לא, רק תארו לעצמכם מה היה קורה לראש הממשלה אם הוא היה רץ אחרי אחת מפקידות הלשכה שלו במטרה, אני לא יודע אם לנסות לנשות. אולי זה היה רוני ריטמן בלבוש של פקידה. אבל רגע, מה הסיפור פה עם דוברות המשטרה? וצריך להבין. והבאנו הוכחה. אין לנו את חקירה, אין לנו את כל התמלילים של חקירת מח"ש. אנחנו כן יודעים, ואני עומד על כך ואני מוכן להתבע דיבה, שעיתונאים תודרכו שראש הממשלה עוקב אחרי שוטרים, שראש הממשלה אחראי גם על התלונה, גם על התלונה על ריטמן. אבל מה שמעניין זה שהבאנו מסמך, עורכי דינו של ריטמן, אני זובידה, בחקירת מח"ש כותבים. הסיבה שהוגשה נגדו התלונה זה שהוא עוסק בחקירה עדינה מאוד. זאת אומרת, הם רומזים, הם לא רומזים, יותר מזה, הם כותבים את זה שחור על גבי לבן. שלחתי למשטרה את השאילתה ששלחתי להם לפני חודש, על אותם דברים. אז הם אמרו לי, הבל ורעות רוח, לא ראו להתייחס. אתה יודע מה הייתה התשובה היום בבוקר? הבל ורעות רוח, לא ראו להתייחס. לא ראות רוח, דברי בלע. דברי בלע. אני לא סתם אומר דברי בלע, לכו תקשיבו לרעיון ההיסטרי של ליאור חורב שבוע שעבר עם קלמן. לא, לא, אני כן רוצה להגיד משהו חשוב. תקשיב. אני באמת מודאג, שנייה עידו, בסדר? זה חשוב. אי אפשר לנסח אחרת מה שאני אגיד עכשיו, זאת אמירה קשה. מפכ"ל המשטרה נמצא במרד נגד הממשלה הנבחרת, לא פחות. היום הסיפור של ביטן, מסתבר שמשה יוסף בכלל הוא מפליל אותו בעניין של ג'רושי. על זה הם הלכו לחקור אותו היום לפני יום ההמלצות, כי הוא בקשר עם גורמי שלטון. הם הוציאו היום שיש איזו בדיקה במשרד ראש הממשלה, שאפילו לא יודעים עליה במשרד ראש הממשלה. איזה קצין נסתר אמר שהוא מרוצה מההפגנות. קוראים שם דברים שהם מזויים, וזה שבמדינה דמוקרטית המשטרה מתנהלת ככה, אני, די, זה נמאס. גלעד ארדן צריך לפעול. ובאמת אי אפשר להסביר למה הוא עושה. מעכשיו הכל על הידיים של גלעד ארדן. הגיע הזמן להגיד לגלעד ארדן. רצית להגיד, רוצה להגיד משפט. כן. נסיים, שלפני שקטעת אותי. חבל שאתה קטעת אותי באמצע הפאנץ', אבל כך. כך. לא כך.
אז נמשיך, כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו, הגיבו לדיונים באולפן. אבל אני רציתי לקחת. אז תיקחנו. אז אני אגיד, צופים יקרים, כל מה שאתם רואים כל יום בתקשורת הישראלית, זה לא מה קורה בחקירה, זה מה המשטרה מספרת לכם איך היא רוצה שיקבו הדברים, איך היא תופרת את הדברים, אל תאמינו מילה. ובושה לתקשורת הישראלית, בושה. שמשתפת עם זה פעולה. לפני בושה. שנמשיך.